מפה עד החיבור, כאילו את התחנה הראשונה. כל החיבור. כן, את החיבור שהוא נוסע כאילו במצלמה שהייתה, שהוא מתחבר לכביש הראשי. את החיבור מהתחנה השנייה, עד שמגיע לג'יפ וכל ה... לא, אני רוצה להגיד, רק שהחיבור שלו... הנה, עכשיו הוא בא מפה. הנה הוא. זה הוא, נכון? לא, זה לא הוא. הנה הוא. שנוסע מהר. כן. דרס. עכשיו הוא פרק. תשאירי עוד כמה שניות רגע, נראה רק שהוא זה. והוא רץ למג"בניקים להגיד להם שהוא לא יודע מה לעשות. הנה הוא גם זרק משהו על המעדת. נכון. הוא קיבל כבר כדור. מי ירה בו? זהו, פה עכשיו ירה בה, המג"בניק נראה לי. טוב, עכשיו אפשר לסגור את העבודה שלנו, נשמות, בבקשה.